Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Get ready! Four. Not a blue, Captain. Like the first rain, the hot top and security area along. Alright, lads, let's get it done. Time to run the air. Get to the target area. Enemy dropping into the AR. Enemy team is tracking your position. Press up! Enemy UAV over here. Super, super, super. Target right here. Oh, man, lie. נסות להוריד. יש UAV. איפה? אמור להיות מספיק עכשיו. אם כל אחד מביא את הכסף שם. מעליי? בואו לפה, בואו לכאן מפגש. באמת, אבל איפה אייב שהיה פה? אבו לי כסף, יש לך הרבה, אז אני זה שמחליט. זרוק, זרוק כבר, זרוק. לא, תביא לי כסף. זרוק, אליאב. צריך את ה-XP. יש לי UAV. אתה פשוט... יש שני גברים בנישה, מה אתה מבלתמו? וואו! קרוב אלינו, תביא כסף לנישה, תביא. היי, אנשים עלינו, בוא נתווכח את זה אחר כך. נו, תביא לי כסף אבל. קח, הנה. הוא למעלה. מה, בוא? יש מישהו פה בניין. טוב, אני אעלה אליו. אני אעלה אליו, הוא כולה אחד, אני יכול להרוג אותו. כולה אחד, אל תדאג. אני אומר שאני אעלה אליו, למה אתה לא חוץ? אני תורא, עכשיו איציק בצרה. עצם, חכה לי, עצם. שמאלה אלינו, וואו, עם ארבעה שם. למה לא ברח? 37 מטרים, הוא כנראה ליד האוהל. הנה הוא! הוא לא יכול לברוח, אל תדאג. אני ארוג אותו עליי. הוא כן יכול לברוח, תראה. יכול לעזור לי כבר לדעת? אני מגיע את הכסף. אתה בשביל פרקטי אסף. אוי, נו, קפל, מולה. מסוק. וואי. אסף, תרים אותי אסף. טוב, אני מיד חוזר. איך המסוק הזה הרג אותי? מה אתה לא, אתה גם לא. שמע, לא רוצה לחמם אבל... למה? די אוסף אותך. למה שתפי לי שיש לך יוביל? למה? כי התכוונתי כשאני אעלה למעלה, לא כל שנייה, מה? ואגב, לא הרגת אותו, שמת לב? איי. אפשר עזרה? לקחת נשק מתה. אפשר עזרה כבר, תפסיקו לעמוד שם כמו שתי חייזרים. אני מגיע, הם כולה אחד, אתם יודעים, אתם יכולים לפרוט אותו שניכם ביחד.
אתה יודעים מה הכי מצחיק? אם אני אקח את הדברים של עומר, הוא לא ישים לב אפילו. הוא לא ישים לב, אתם יודעים? אלק, אין לו נשק מטה, תראו את הבולפרוק הזה. טוב, השארתי לך את הצלף שלך, אתה מבין להשתמש בו. אני לא יודע אתה עומר. סתם, רגע. יואו! אז אין ריקו על הדבר הזה. מה עשית? לקחת את הנשק? תרים אותי, אלי, תרים אותי, תרים אותי. בוא, יש מנגנונים! איזה נשק מטה יש לך, רק תדע. אני בא, איפה אתה? איפה אתה? אה, הנה אתה. כן, אני אמרתי, אתה רואה, הנשקים עושים את הבן אדם, זה יש לך נשק מטה. מה זה, אין לזה ריקו אל אחר. סתם, הנה, כך, כך, יא בכיין, כך. אני אקח את שלהם בינתיים. אחד יותר טוב אפילו. אגב, הוא לא טוב, רק שתדעו, זה רק בגלל שלנשק שלו אין ריקויל בכלל. בדקתי, אין לו ריקויל, ברצינות. יש לו אפילו ריקויל שלילי, אתה מבין את ה... יש פה מישהו, יש פה מישהו, יש פה מישהו. פשוט תחמן אתה. הוא למעלה נראה לי. יאללה, נעלה אליו. לא, יש אחד מולי. לא משנה. יש לו שוטגן. נעלה אליו או לא? מה אתה אומר? יש אחד מולי, אני אומר לך. איפה אתה? אתה כבר למעלה? איך עלית לפה? אני לא למעלה. אתה כן, נו, אתה יודע למה התכוונתי. אתה יש פה את הלאות למעלה, יא סטלן. יש פה אחד על הגג, שתיים. יש קבוצה, אם אתה לא רואה. תסתכל בהרביט פעם אחת בחיים שלך. אני אתן לו, אני אתן לו, הכל טוב. ברח, ברח. קפץ, כן. איפה האפס? רוצים לקנות משהו? איך קוראים לה הכתום? אסף. מה הולך אסף? עומר, קח קצת שילדים, אין לך. תצילו, עומר, נו, יא גאון, אתה קופץ מהגג, אתה בלי שילדים, מה? וואי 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 חשבתי שאתם איתי, חשבתי שאתם איתי. אה, לא חשבו שאתה איתנו. למה שאתה חושב את זה? אז אתה ראיתי אחי, אבל שכחתי ש... לא ראיתי אותו, אבל הוא ראיתי אחריך, אני רחוק ממך קצת. איציק, אתה יכול לסגור את הדלת? מעולה. טוב, אנחנו נשאר פה ו... תהיו מוכנים לקפוץ למטה, לא יודע. לא, אני לא קופץ למטה. אני לא קופץ למטה. אז תן לי קרר אחי, הרבה שלי. דפוק, מה זה לא קופץ למטה? נו, מה אני אשם שאתה נ... הוא גם קופץ אליו בלי מגנים, אתה מבין? לא טקטי. שמרו עליו, לא יודעת. איי, טוב, אתה רוצה שנראה למטה יצחק? לא, לא, אמר. יאללה, בסדר. יצאו מפה עליה. אה, הוא פה. נו מה, תקשיבו כבר, לא... הנה, הנה, הוא יורד, הוא יורד, הוא נפל, הוא נפל, הוא נפל. לא מאמין, לא מאמין. רוח, צריך כוח, צריך כוח, צריך כוח. סיים אותו, סיים אותו, בשבילי, סיים אותו. הנה, הנה, עוד אחד, עוד אחד. אחרון, נכון, אחרון שלך. קפצת מהגג, נכון? לא משנה. כן. יש שם עוד אחד אחרון, הוא מגיע אליך מצד שמאל. תבין אחר. אני חייב להגיד מישהו אחר. הוא יאגף אותך משמאל, הוא יאגף אותך מפה, הוא יגיע לפה. הנה הוא כן, הנה. שבור אותו. עזוב, פשוט תתחבא, פשוט תתחבא, עזוב. אה, עם בולפור כן אתה הורג אותו, בסדר. היקרים בקר, לא. טוב, אני אקח את הנשקים שלו, אם אף אחד לא לוקח. יפה. יש פה מספיק כסף להביא לו עוד, אבל בואו לפה. ישר הוא חושב על עוד, ואיפה הוא נוחת? תראו, תראו. אליק הוא נוחת בביו ופן. מול כולם, מול כולם. אין. טוב, אני אביא פה לא עוד, אחי, תבואו מוצא, אני לא יודע מה להגיד לך. אם אתה מצליח להביא לו עוד, בכיף. אסף, קח קצת מגנים. אסף, אסף, בואי נעתיק כמו עומר, קח מגנים.
התפרץ לי לבד ו... יא גבר, יא תותח. אנשים פה. מה זה, זה לא סיילנס? שיט! מי המפגר שמשתמש בנשק אנסיילנס? לא מאמין. אשכרו הביא לו. בנתונה יש למטה, יש למטה. איי איי איי, איך הרבה איתי. אור שלי למטה. וואו, יש פה סנטרי! נו, תעזור לי פה, לא יודע. מה, אתה עושה צחוק? יש פה סנטרי, יש פה סנטרי, פאק! צחקו, תחיו אותי, צחקו. תחיו אותי פה לידך. פאק, אני מאמין. למיטה סוף תחיו. שלושה עבריין, עבריין. מה אתה עושה? שלושה, עם שלושה למטה. פאקינג סנטרי גן, אני לא מאמין. וואו, כמעט. וואי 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 וואי. עוד אחד, עוד אחד, עולה, עולה. זה הכל בזכותי, אגב, רק שתדעו, הכל בזכותי. מה בזכותך? אם לא צריך פה מחזיר אותי, אנחנו מפסידים את זה. אני הורדתי שתיים, אתה הורדת רק את השלישי. רק את כולם. לא, אני הורדתי שתיים. יש לי את זה בהילוך חוזר. אבל כן, יש לו יותר הריגות אם זה מנחם אותך. תגיד לי, אתם שומעים אותי טוב? כן, כן, שומעים אותך אסף, מה איתך? טוב, טוב. איך החיים אסף? תגיד לי, כמה הרגתי? ארבע נראה לי? ארבע, ארבע, למה? לא היה סתם, אותו לדעת, משתפר אני. תגידו, ערב חג נכנס בשעה שש, נכון? זה מחר או מחרתיים? מחרתיים. פאק, אני צריך להיות בשעה שש בבית כנסת. כנראה. למה קורה? לא, בבית לעשות את זה. כאילו, לא ילחצו, אבל יספרו ממני. שעה שש זה פאק, אז הלכתי יום שני.